ערב טוב לכם, גבירותיי ורבותיי. אני שמח לפתוח את המפגש השני של ניצוצות, שהיא למעשה במת נשיא אוניברסיטת בר אילן, פרופסור קווה, לדוקטורנטים בחידושי תורה ומדע. וההזדמנות הזאת, עוד לפני שאנחנו מתחילים, אני רוצה להודות לכמה אנשים שטרחו ועמלו על האירוע הזה שאנחנו עכשיו מתחילים אותו. אז באמת לפתוח בשבחה של האכסניה ולהודות למנכ"ל יד שרה, מר שלמה לוברבום, ולדובר יד שרה, הרב דוד רוטנר, וגם לענת בן זקן, מנהלת אגב שירותי בית וקהילה, על כל הרוח והארגון, יחד עם אנשי המכון הגבוה לתורה, בראשם הרב שטר אפופורט, שהגה ויזם את הרעיון הזה. במפגש הקודם שלנו שהתקיים בבר אילן, שמענו על איך מייצרים, או אפשר לייצר, חיים סינתטיים. משהו שנשמע קצת מטורף. והיום אנחנו מגלים שדווקא דברים חכמים, מורכבים, מתוחכמים ופשוטים כאחד, יכולים להיות גם בחיים הרגילים. לא הסינתטיים, לא אלה שניתנים לראות רק במיקרוסקופ, אלא גם כאלו שאפשר לראות אותם. בתחנת אוטובוס, בשגרת יומיום, בשוק וסתם ברחוב. קראנו למפגש הזה קשרי הון רצון, כי באמת הנושא שאנחנו הולכים לדבר עליו הוא למעשה על אותו מקף שמקשר בין השניים, ולמעשה מציב לא מעט אתגרים. לכן אנחנו חילקנו את הדוברים כך שחלקם יציג בפנינו את המציאות וחלקם גם, ובחלק מהדברים גם יוצגו הדילמות וגם פתרונות כאלו ואחרים. אני מתכבד לפתוח את החלק של דברי הברכה ולהזמין את הרב פרופסור שפרבר, נשיא המכון הגבוה לתורה באוניברסיטת בר אילן, להגיד כמה דברי ברכה, בבקשה.